ועכשיו לדילמת החנינה לקצב. מקורבי הנשיא לשעבר שווים ומצביעים על מצבו הנפשי, ומנגד ארגוני הנשים וחברות הכנסת מתנגדות בחריפות למהלך הזה, שישלם את מלוא המחיר, הן אומרות. אנחנו בעניין הזה נבקש לדבר עם דן מרגלית. שלום. בוקר טוב. ועורכת הדין סוזי עוז סיני ארניה, שלום לך. ארניה, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. בוא נתחיל איתך. את בעד החנינה, נכון? את בעד לשחרר אותו. אכן. לפני כן רק תסבירי לי, איזה קשר יש לך איתו? את לא מייצגת אותו, נכון? אנחנו לא מייצגים אותו, אבל הגשתי עתירה לנשיא בזמנו ביחד עם עורך דין דוקטור חיים משגב, לשחררו לאחר שביקרנו אותו בכלא, ונתבקשנו לעשות כן על ידו. עכשיו, במה את מנמקת? מה הנימוקים לטענה שלך שצריך לשחרר אותו? אז נימוקים שלנו הם רבים, משפטיים ומוסריים כאחד. אני סבורה קודם כל באמת שבעניינו נעשה פה עליהום תקשורתי וציבורי מאוד גדול, עם ניסיון להשפיע גם בזמנו על ועדת השחרורים שדנה בעניינו, וגם כעת על הנשיא ריבלין לא לשחררו. אני סבורה שיש פה באמת מין רצון לראות את הדם שלו מרוח על הקירות, ואני סבורה שפה אפליה קשה בגלל שהוא היה נשיא, דבר שלדעתי הוא פסול במדינה דמוקרטית. אני חושבת שזאת שעת איסוריו. דן, אומרת סוזי, יש כאלה שרוצים לראות את דמו מרוח על הקירות. גם אתה? חס ושלום, אני לא רוצה לראות את דמו מרוח על הקירות. אם אתה תראה בכל התקופה שבה התנהל המאבק הממושך, אני בכלל כתבתי בנושא הזה, אבל לא הרבה, וחס וחלילה לא רוצה לראות מרוח דמו של אף אדם על הקירות, וגם לא של משה קצב. אני גם לא שולל את הרעיון שיקצרו לו בשליש וכולו. כל מה שאני אומר זה דבר מאוד מדויק. אני דווקא כן מבין את הטענה שאומרת שאדם שהורשע בעבירות כל כך חמורות כמו קצב רשאי עדיין להחזיק בטיעון שהוא לא ביצע את העבירות. בסדר. הבעיה היא שבעבירות מין אדם צריך לקבל טיפול פסיכולוגי מסוים כחלק מן הבקשה שלו להוריד שליש. ומשה קצב במין עיקשות, כאילו הוא עדיין המלך and the king can't do wrong, אז הוא מתעקש לא לעשות את זה ולא לעשות את זה. העובדה שהוא ילך לטיפול עדיין לא אומרת הרי שהוא מודה באשמה נגדו. הוא הולך, הוא לומד, הוא אולי מקבל תמונת מציאות אחרת. אלה הדברים הדרושים. אז משה קצב, שאם הוא רוצה בעיקשות, כדרך שהוא הלך כאשר הוא ביטל את עסקת הטיעון, בבקשה, אז שישאר בכלא. ואני גם לא כל כך מתרשם מן הטיעונים על מצבו הנפשי וכו', וגם אם כן, אז לשב"ס יש הרבה דרכים להעניק טיפול פסיכיאטרי דרוש. כן, אז לכן אני אומר, אני לא רוצה לראות את דמו מרוח על הקיר. אני אומר, הוא צריך ללכת את כברת הדרך שהולכים האחרים. מבחינה זאת הוא לא מבקש, הוא לא נמצא במצב של מקופח, כפי שאמרה סוזי, אלא הוא נמצא במצב של מי שמבקש יתרונות שאין לאסירי מין אחרים. בנקודה הזאת אני לא יכול לקבל את זה. כן, מה את אומרת, סוזי? אני חולקת על הדברים שדן אומר, אז מציין אותם ואני אסביר מדוע. המחלוקת שלי היא בעיקר בהיבט המשפטי. החוק כן מאפשר לשחרר בשחרור מוקדם ממאסר גם אנשים שאינם מודיעים ואינם נותנים באחריות. זאת אומרת, יש עשרות מקרים, ואני גם הצגתי באופן אישי בהרבה מהם, שבו על אף שאנשים לא הודו, לא נטלו אחריות, אבל המסוכנות בעניינם נמצאה נמוכה, וההתנהגות שלהם מאחורי הכלא, בתוך הכלא, הייתה מופתית, הם שוחררו. ישנם הרבה מאוד שיקולים, שיקול הדעת של הוועדה הוא שיקול רחב, שיקול הדעת של הנשיא הוא רחב בהחלט, כן? אנחנו גם מודעים לכך שכבר כמה וכמה מקרים, תקדימים, הזדמנויות, גם על ידי הוועדה וגם על ידי הנשיא שוחררו. פרשת קו 300, הרבה מאוד דוגמאות אחרות שאני לא אכנס אליהן כרגע. אני גם לא רוצה לנקוב בשמותיהם של אנשים ששוחררו בשחרור מוקדם, אבל יש לי בפניי אסופה של מקרים ותקדימים כאלה. לכן אני כן חושבת שאדם רשאי לחירות מחשבתית, ואנחנו לא יכולים לזקוף את זה לחובתו. אנחנו מנסים... אנחנו לא חולקים על זה, סליחה רגע.
סוזי, אני בעצמי אמרתי לך שאני מבין את זה שאדם ממשיך להחזיק בטענת החפות גם לאחר שהורשע בכל הערכאות, כולל ערכאת העליון, בעבירות מאוד חמורות. אני מכיר בזה. כל מה שאמרתי לך זה שיש איזו עיקשות אצל משה קצב שהיא, אני לא יודע מה זה אומר על ראיית המציאות שלו, שאפילו הוא לא מוכן ללכת לטיפול. אם הוא היה מוכן ב4.5 השנים האלה שהוא עשה בכלא לקבל את הטיפול הזה, אני חושב שהבעיה הייתה הרבה יותר קלה. אבל בעניין הזה אני סבורה שאנחנו יכולים לבוא בטענות אך ורק למערכת שאנחנו חיים בה היום, מבחינה משפטית, מבחינת בתי הכלא. זה לא נכון שהוא לא רצה. אנחנו מודעים לכך, וזה גם אחת מהבעיות של חוק הגנת הציבור מפני עברייני מין, שפשוט אין יכולת לשלב עברייני מין מורשעים שאינם מודים בטיפול, ואז הדבר הוא בעצם בעוכרם. אבל תתקנו את המצב הזה קודם כל, תתקנו הכוונה שלי למחוקק. אנחנו צריכים קודם כל, ואני חושבת שהמחוקק... רגע, לפני המחוקק, סוזי, הטענה המרכזית עכשיו היא שחלה הידרדרות במצבו הנפשי. נכון. האם, למרות שהשב"ס אומר לא חלה שום מראה במצבו, כלומר לוקחים פה איזשהו נימוק שהוא מאוד רגשי ומנסים לרוץ איתו? אני לא חושבת שיש פה מניפולציה אם לקחת את הרובטניסים. אני סבורה שהוא באמת במצב רגשי קשה. הוא שוחח בערב חג עם אמיתי, דוקטור חיים משגב, והוא היה נשמע היום ונורא, הוא היה נשמע חלוש, מוחלש, מושפל, כאחרון המושפלים. הבן אדם באמת עובר מצב נפשי קשה. הוא עבר סגה טלטלה, הייתה בו תקווה של נגוזה. אנשים שוכחים, נכון, כל אסיר שנמצא בכלא בוועדת השחרורים דוחה את עניינו, מרגיש מאוכזב, עצוב, מושפל. אבל בעל נשכח שמדובר פה בתהום מאוד גדול בין מישהו היה ומישהו היום. אנחנו מדברים על... אז על זה מגיע לו פרס או על זה מגיע לו דווקא ההפך? אני לא טוען ההפך, אני טוען בוזגלו, אני לא טוען שצריך להעניש אותו יותר משום שהוא נשיא וצריך לשמש מופת. אני לא רוצה להשתמש בנימוק הזה, אבל לפחות עקרון בוזגלו. אז אני אומר לך, תראי, אני לא מאמין כל כך בסיפורי הדיכאון האלה, אני פשוט בוגר פרשת בן ציון. אני זוכר את הבדיקות שתן שהובאו לפני פרופסור מאוד נכבד, שכמובן האמין בהם, והמליץ לשחרר אותו כי ימיו ספורים, והימים הספורים האלה נמשכו ברוך השם 26 שנים, וכמובן איני לא צרה בכך שהוא האריך ימים. אבל אני אומר, לא צריך ליפול קורבן לעניין הזה. אם משה קצב עצוב, אז זה תביא, את בעצמך אומרת. ואם הוא בדיכאון, אז לשירות בתי הסוהר יש דרך לטפל בזה. ודרכים לטפל בזה, יש עוד אסירים שהם בדיכאון, אז לכן הנימוק הזה באמת לא יכול לתפוס לפי דעתי. דן, אני באמת סבורה שכל טיעון שלא נעלה בעניינו של קצב, יהיה איזשהו ניסיון להכשיל אותו, יהיה איזשהו ניסיון לומר, אבל זה לא המקרה, אבל הוא לא מודה, אבל הוא לא באמת מדוכא, אבל הוא יכול לקחת תרופות. תמיד נבוא ונאמר, אני באה ואומרת, בואו נסתכל על המכלול, אני באה ואני אומרת, יש פה אסיר ככל האסירים, אדם ככל אדם. ואני באמת חושבת שכפי שאמרתי את זה גם אתמול בתוכנית אצל עודד בן עמי, החורבן בית שני אירע מכיוון שעם ישראל נהג במידת הדין ולא במידת הרחמים. מה קרה לחמלה שלנו כחברה משפטית וערכית? אדם יושב כבר 5 שנים בכלא. האדם היה נשיא מדינת ישראל, תרם רבות באופן ציבורי. נכון, הוא הורשע, בית המשפט אמר את דברו, ועל כך הוא נותן ונתן את הדין. אם החוק מאפשר שחרור מוקדם של אדם, למה אנחנו מנסים למנוע את זה בכל דרך אפשרית? כל פעם תעלה עוד איזושהי שנה. סוזי, טוב, דן, משפט אחרון, כי אנחנו צריכים לסיים. אני חושב שכל אחד מאיתנו הביא את הדברים כמו שהם, באשר לחורבן בית... בוא לא ניכנס לחורבן הבית. גם צריך לזכור שמי שהיה רחמן עם רשעים, סופו שמתאכזר, כן. אז אני מציע לא להיכנס לנקודה הזאת. אני אומר לכם, במלוא הרצינות, משה קצב רוצה להשתחרר, לך לטיפול, תעבור בחינת מציאות כזאת ואחרת, ואחרי זה אני בטוח שכולם, או רבים, יסכימו לשחרורו המוקדם. תודה רבה לשניכם, בוקר טוב. תודה.